תודה לרב דוקטור דוד משלום. העלית הצעה מהפכנית, אבל הסיום שלך היה, אני חושב שהוא האמת שלנו, שכל אחד חושב שהאמת אצלו. אם אנחנו, לא כל אחד יחשוב שהאמת אצלו, אמר הרב, גם כרב שמואל דוד באיזה, גם אנחנו בתוכנו, אני מדבר בתוכנו, לא רק בחוץ, על אחד כמה וכמה בחוץ, אבל גם בתוכנו, ברגע שכל אחד יבין שלא האמת אצלו, יהיה הרבה יותר קל. תודה לרב. אני רוצה להזמין את הרב אבישלום שמן, שידבר על הנושא סמכות ההחלטות של הרשות המקומית. והאם רשות מקומית, אני מוסיף, האם רשות מקומית היא כמו ממשלה, דינה דמוקרטיה דינה, או לא? בבקשה, כבוד הרב. באמת, לפני שנפתח בנושא שיחתנו, אני חייב להגיד שאני קצת מתרגש לעמוד פה. אני מרגיש שאני ממשיך את השרשרת שאבי, אבי הרצה פה, אבי דיבר פה, אבי השתתף פה. חמי, הרב שלמה צדוק, גם הוא היה פה, גם הוא השתתף פה, גם הוא חי פה. כל עולם הרבני הקיים עומד בזכותו ובתמיכתו של אדם שאני, בהגדרה שלי, כיחיד בדורו, האדם, הרב היחיד המסוגל לאחד קהילות מסוגים שונים, אנשים שונים, שאין לו הבדל, לא משנה סוג הכיפה, אם יש כיפה או אין כיפה, יהודי באשר הוא יהודי, זה הרב רצון הרוסי, הגאון הגדול הרב רצון הרוסי, אולי זה התואר האמיתי, הרב של קריית אונו, שפועל להנחיל, לשרש ולהעביר הלאה, שהדורות ידעו שיש משפט התורה ומשפט האמת, הצדק והיושר, שרק צריך להוריד אותו, להנגיש אותו לציבור, וכך הציבור יבוא ויבוא לדון לפני בית הדין ויבין שזה המקום הנכון. זה במדרשה לדיני ממונות לרבני ישראל מיסודה של הלכות עם ישראל מזה שנים רבות. אז אתה לא בא רק מכוח אביך, אלא גם מכוח עצמך. שר כוח, שר כוח. במדינת ישראל הרשויות מתחלקות לשתי רשויות, שלטון המרכזי והרשות המקומית. אפילו אף שיש בחירות לרשויות המקומיות, אבל סמכותם של הנבחרים כמנהיגי העיר עדיין מוגבלת. הרשות המקומית יונקת סמכויותיה מהרשות המרכזית, השלטון קובע את שטחי פעולתה, מבקר אותה, מאשר את תקנותיה, לפעמים גם במקרים קיצוניים יכול לפרק את סמכותה של הרשות המקומית. ולא רק זה, פעולות הרשויות המקומיות מפוקחות על ידי משרד הפנים, תוך הכוונה מלאה של משרדות הממשלה. את זה אנחנו יודעים כהקדמה לדברים שלנו, אבל אנחנו רוצים לדון בנקודה אחרת. האם בכלל קיימת מושג של רשות מקומית בהלכה? האם יש לה סמכויות לפי דין תורה? האם בסמכותה לקפות, לבצע, לקפות על הציבור ועל הפרט? מתי קיימת סמכותה ומתי לא? כאשר אנו מתבוננים בחיי הפרט, בחיים העירוניים הסובבים אותנו, יש לדון ולהסתכל כיצד גם חיובו של הפרט לציית להוראות הרשות המקומית, וכן חיובם של חברי המועצה לקיום הרשות המקומית ותפקודה. חכמנו בתלמוד, בגמרא בבבא בתרא, דף ח עמוד ב', מובא כך, רשאים בני העיר להתנות על המידות. סבירה שהיא, קובעים את שער החיטים, שער השעורים, שלא ימכרו ביותר מדי. היום אקטואלי קצת, יוקר המחיה, חובה. בנוסף, על השערים ועל שכר הפועלים, שכר מינימום, ולהסיע על קיצתם לקנוס
וזה בעצם מה שכתוב שם בגמרא, זה בעצם תוספתא במציע, פרק י' א', הלכה י' ב', מי שרוצה יעיין שם ויראה. התוספתא מוסיפה כללים נוספים. רשאים בני העיר לומר, מי שיראה אצל פלוני, יהיה נותן כך וכך. זאת אומרת, סוגי גביעות. כיצד נעשים הגביעות? כל מי שיראה במלכות נותן כך וכך. שימוש במשאבי העיר, כמה על אדם לשלם על כך? האם מותר לבן אדם פרטי להשתמש במשאבי העיר? איכן מותר לו ואיכן אסור? הרי ברור לכל שהאדם לא יכול להשתלט על משאב ציבורי ששייך לכל בני העיר לצורך חתונה פרטית. אבל לעומת זה, כל אדם רשאי לבוא באופן פרטי לשחק בגן המשחקים העירוני. מתי כן ומתי לא? וכל מי שתראה בהמה פלונית יהיה נותן כך וכך. זאת אומרת, גם חנייה ברשות המקומית. האם רשאית לגבות אגרת חנייה ממי שבא לחנות ברשות המקומית? רשאים לעשות על קיצתם, לקנוס, לתת כנסויות, יש תוקף חוקי, הלכתי, סמכותה של הרשות המקומית. הוסיפה התוספתא עוד. רשאים הצבאים והצמרים לומר כל מקח שיבוא לעיר יהיה כולנו שותפים, רשאים הנחתומים לעשות רגועה ביניהם. מה שאנחנו מכירים היום, אגודות שיתופיות, אגודות המסחר, קובעים את תקנות המסחר, מי שבא לסחור, שלא יהיה אחד פוגע בשני, שהמסחר יהיה הוגן והגיוני. גם זה כוח שבני העיר רשאים לקוף על חברים. יש תקנה נוספת, תקנה מדהימה, שאנחנו חושבים שיתחדש בימינו, נקרא את זה. רשאים החמרים לומר, כל מי שימות לו חמור, לעמוד לו חמור אחר. ביטוח. בני העיר מבטחים, היום אנחנו מכירים את זה כחברות ביטוח פרטיות, אבל בני העיר היו מבטחים אחד את השני. מתה בכוסייה, אינו צריך לעמוד לו חמור אחר. זאת אומרת, הסיכונים שהשתמשת בחמור הם סבירים, אנחנו מבטחים אותך. אבל אם הסיכונים שהשתמשת אינם סבירים, אנחנו לא מבטחים אותך. וכן הלאה, וכן הלאה גם לגבי ספינה, מי שרוצה יעיין שם עוד. זאת אומרת, אנחנו רואים שבני העיר, סמכותם לחוף, ונדבר בהמשך כיצד, אבל סמכותם לקוף, אין על תפקוד העיר, אין על מסחר העיר, ואין על שכר של הפועלים ושל יחידים. ויש לנו לשאול, מכוח מה יש לכלל לחייב את הפרט? יאמר הפרט. אינני מעוין להתחייב, אין, לא תוכלו לקפות עליי. אתם רוצים, תעשו מה שאתם רוצים, אבל אל תקפו עליי, אל תכריחו אותי. מכוח מה? ניתן להסביר את הדבר בשני אופנים. אופן אחד, והוא אופן השותפות. כל השתתפות של כלל שיתנו בהם צורכי השותפות מחייבת את כל השותפים להתנהג בהתאם. האם ברור לכולם שאם היינו עושים עסק בשותפות, מתחייבים כל אלה השותפים לקיים את השותפות בצורה הוגנת, ישרה, ולהקפיד על הכללים מראש שיש לנו בשותפות. הדוגמה הפשוטה ביותר זה עבד הבית. מה שאנחנו משתתפים בכל בניין. למה אנחנו חייבים כולנו לשמוע לוועד הבית? כל אדם שהגיע לדור בבניין זה, השתתף, קבע את עצמו כשותף, וקיבל על עצמו את כללי השותפות. באמת, הרב בקשי דורון, זכר צדיק לברכה, הראשון לציון, בספר שלו, בניין אב, הביא לזה ראייה יפה. הוא מביא ראייה מהרמב"ם בהלכות שכנים. הרמב"ם בהלכות שכנים בפרק ו' כתב בהלכות שכנים את דיני בני העיר. על איך התורה שהתורה מחייבת לקיים יחסי שכנות. מדוע הרמב"ם כותב את זה בהלכות שכנים? כי הרמב"ם בא ללמד כי הדבר פועל מכוח השותפות. זאת אומרת שנציגי הרשות המקומית הם הסמכות כשנובע בכוחם, נובע מכוח זה שכל אחד ואחד מבני העיר אינו כשותף וקיבל על עצמו את כללי השותפות. נראה בהמשך, כי אם אנחנו תופסים שזה ההסבר היחיד לקיומה של סמכות הרשות המקומית, הסבר זה יהיה לוקה בחסר. לכן עלינו לחפש עוד בדברי חכמינו ולמצוא האם יש מקור נוסף לסמכות של הרשות המקומית.
בגמרא במגילה דף חבב עמוד א מופיע יסוד דיוסא נוסף הנקרא שבעה טובי העיר. אני מניח שהנוכחים פה בני תורה שמעו על המושג שבעה טובי העיר. מעיד על הנהגה דמוקרטית הבונה את הממשל הציבורי על ידי הפרט ומחייבת את הפרט בדעת הציבור. כדי להסביר מה זה שבעה טובי העיר, איך מגיעים לזה, נדבר על זה בהמשך. אבל אני רוצה להבין מה תוקף סמכותם של שבעה טובי העיר. רבנו שלמה בן אדרת הרשב"א בתשובותיו, כידוע הרשב"א לפני כ-800 שנה, המשיב הגדול ביותר כסמכות דורו, אחד הדברים שבתשובותיו הוא מאוד מפרט, קובע כללים לקהילות כיצד עליהם להתנהג על פי ההלכה, לסדר ומארגן את הקהילות בזמנו. הרשב"א עושה את זה בספרד, המהר"ם ברוטנבורג קצת לפניו עושה את זה באשכנז. מכוח הרשב"א ומהר"ם ברוטנבורג רוב התקנות הקיימות כיום שנדבר עליהן בהמשך. כותב הרשב"א כך: והציבור בבית דין של בני עירם יכולים להפקיר ממון אם ראו בדבר תקנה לבני עירם, והפקר בדין הפקר מדבר תורה. זאת אומרת, הרשב"א מגדיר לנו ששבעת טובי העיר מקבלים סמכות של בית הדין, וכיוון שקבעו לנו חכמינו שכוחו של בית הדין הוא הפקר בית דין הפקר, יש סמכותם של שבעת טובי העיר היא כסמכותו של בית הדין. הם מקבלים כסמכות הבית דין העירוני לפסוק ולהכריע בדיני העיר. זה כבר לא שותפות. אתם נתתם להם סמכות, אבל כרגע הם בכוחם להכריע החלטות נגדכם. למה? כי נתתם כוח כדיינים. אם היינו קוראים רק את התשובה הזאת של הרשב"א, שנמצאת בחלק א', היינו עדיין לא נותנים להם סמכות מלאה, הם נותנים להם סמכות כבית דין מקומי. אבל חלק א', אלף ריש יוד. ולא כמו מועצה מקומית, עדיין. עדיין, עוד בדיוק. אנחנו הולכים להגדיל את הסמכות שלהם. הרשב"א בעצמו, בסימן, חלק א', סימן תשין סמך ת', כותב בלשון יותר חריפה מזה. דכל קהל בעירם הווה כסנהדרין בישראל. לא כבר בית דין מקומי, עירוני, נקודתי, אלא כסנהדרין בישראל. מסביר את זה הרשב"א בחלק ה', סימן קכ"ו, שרוב כל העיר ועיר אצל יחידיהם כבית דין הגדול אצל כל ישראל. ואם גזרו הם גזירתם קיימת ועבור אנוש יאנש. זאת אומרת, הרשב"א עכשיו נתן לנו סמכות לשבעת טובי העיר, לסמכות של הרשות המקומית הנבחרת, כסנהדרין, כבית דין הגדול. בית דין הגדול במושג ההלכתי הינו מושג שבית דין יכול לערער על סמכות הבית דין המקומי. אם אדם רוצה לערער על סמכותו של בית הדין המקומי, אומר אני רוצה ללכת לדון בבית דין הגדול. דומה למושג הקיים היום גם בית דין הגדול, זה לא בדיוק דומה, כי היום מראש ניתן המושג על דעת זה, אבל אז היה ממש סמכות שקראו לה בית דין הגדול, זכותי, אני רוצה לבוא לדון, לערער על פסק הדין שניתן בית דין הגדול. זאת אומרת, לא רק סמכות של בית דין עירוני, אלא סמכות גדולה מזה, כלשון הרשב"א, כסנהדרין, כבית דין הגדול, עד כדי כך סמכותם. שאנחנו שאלנו מקודם, כיצד היה מקור סמכותם? מאיפה זכותם לקנוס? שותפות, כללי שותפות, אבל לקנוס, לחייב אותי בדברים שאולי לא השתתפנו על דעת כן, הרשב"א מגדיר לנו. סנהדרין, סנהדרין יכולה לתקן תקנות. בית דין גדול יכול לתקן תקנות. הסנהדרין המקומית, הבית הדין הגדול המקומי, הוא השבעה טובי העיר, המועצת העיר הנבחרת. המקור של הרשב"א לכך שיש כזה בכלל סמכות לשבעה טובי העיר, היא מופיעה גם כן בגמרא במגילה, שהזכרנו אותה מקודם. הגמרא אומרת כך, אמר רבא. רגע, יכול להיות שזה כלול בדבר אחד הלאה. זה לא ביטוי מליצי, סנהדרין, כי הרשב"א, בכל הבאים אחריו, הורו הלכה למעשה, שמי שנשבע שלא לקיים את החלטת הרוב, כי נשבע לא לשמוע לסנהדרין, והוא הרי מושבע מהר סיני לשמוע, כך שזה לא לעניין המליצי, אלא הלכה למעשה. מה שאנחנו מדבר, בעזרת השם מדבר על זה גם בהמשך, אבל זה ברור שזה הדברים, אנחנו מגיעים את זה ככה בשלבים, אנחנו נגיע גם למה שאנחנו מדבר, זה הלכה מפורשת בשולחן ערוך. אז מאיפה יונק הרשב"א את סמכותו? מאיפה הרשב"א
נותן לנו כזאת, זה דמרה במגילה דף חווה עמוד א', כתוב כך, אמר רבא, לא שנו, אלא שלא מכרו שיבה טובי העיר במעמד אנשי העיר. אבל מכרו שיבה טובי העיר במעמד אנשי העיר, אפילו למשתה בשיח רשע פרדמי. המשנה שם עוסקת, האם מותר למכור בית הכנסת לצורך דברים אחרים, לצורך צרכים. האם למשל, היום זה מאוד שכיח בערים שהאוכלוסייה שם השתנתה. למשל, יש את זה בערים שנהיו ערים ערביות, יש את זה בתל אביב, בהרבה בתי כנסת שנסגרים. האם ניתן למכור בית הכנסת כדי להשתמש פה לצרכים עירוניים, רוצים להקים מתנס? האם זה אפשרי או לא? אומרת הגמרא במגילה, מחדש לנו רבא בגמרא במגילה, שאם המכירה נעשית במעמד שיבת טובי העיר, אפילו למשתה בשיחרא, אפילו לעשות ממנו מקום, של סוג של תרבות, בילוי, של צורך עירוני כזה נמוך, שאנחנו בגדרה, אפשר לעשות מבית הכנסת. למה? כי מקור סמכותם של שיבת טובי העיר להפקיע קדושה מבית כנסת. אומר הרשב"א, איך סמכות מקומית שיתופית יכולה להפקיע סמכות מבית כנסת? ודאי שלא. ברור שכוחה הרבה יותר גדול משותפות מקומית, אלא סמכותה חזקה, ברורה והרבה יותר, לכן ניתן להגדיר אותה כמו סנהדרין. אבל רק בית כנסת של כפרים. כן, יש לזה תנאים, יש לזה בית כנסת במקומות שהתנאי הוא כמו, יש לזה תנאים. אבל רק משם אנחנו לומדים את כוח סמכותה של הרשות המקומית. המורדכי בבבת הסימן תפי כותב כך, רשאים בני העיר להשיא על קיצתם. פירש רבנותם, שנעשית הקיצות, הקביעה, מדעת כל טובי העיר. ופירש רבנו מאיר הטעם, רבנו מאיר המערה מרוטנבורג, דטובי העיר אבו בעירם למה שעובררו כמו כל גדולי הדור בכל מקום. גם הוא משתמש באותו לשון, זה לא רק בלשון של הרשב"א, המערה מרוטנבורג משתמש באותו לשון. כמו שגדולי הדור הפקרם הפקר בכל מקום, דמיגדר מילתא ותקנתא, כך טובי העיר הפקרם הפקר. וכותב שם, ממשיך שם בשם תשובת אבי עזרי, אם עברו טובי העיר מתחילה להעניק קהלה בכל דבר, ואולי פה מגיע המשפט עוד יותר חזק מזה, אפילו יחיד שבררו, בחרו ראש עיר, מה שעשה עשוי בתקנת הקהל, ויבטח בדורו כשמואל בדורו. זאת אומרת, המורדכי נותן לאותו אדם, בעל סמכות שנבחר מכוח הקהל, סמכות כיחיד בדורו, כי יפתח בדורו, כי שמואל בדורו. עד כדי כך. לכן, מתוך הדברים האלה, עוסק השולחן ערוך, בחושן משפט, סימן ב' סעיף א', שכל בית דין, אם רואים שהעם פרוצים בעבירות, דנים בין במיטה, בין בממון, ודווקא גדולי הדור, שאת זה היינו מבינים, או טובי העיר, שימחום בית דין עליהם. זאת אומרת, גם לטובי העיר, נותן את אותה סמכות, שהסמכות היום של הרשות העירונית לקנוס, נותנת עלינו כנסות, נגיד להם, אנחנו בחרנו בכם, מדוע אתם קונסים אותנו? בחרתם בי, נתתם לי סמכות לקנוס אותך במקום שצריך. מוסיף שם הרמה, ונוהגים בכל מקום שטובי העיר, בית דין הגדול, ומקים ועונשים והפקר, המפקר. הרמה אומרת אותו דבר בסימן למד זין, סעיף חף בית, טובי העיר, קהל הממונים לעסוק בצורכי רבים או יחידים, הרי הם כדיינים. יש לנו רואים? עד עכשיו הגענו. טובי העיר, בשיבת טובי העיר יש שני מקור סמכות. להנהגת העיר המקומי, לסמכות הרשות המקומית, ישנה שני מקור סמכויות. מקור אחד, הגדרת השותפות, שותפים. אנחנו שותפים, אתם נבחרתם לנהל את השותפות, עלינו לשמור על כללי השותפות. מקור שני, שהוא מכוח יותר משותפות, אלא סמכות של שיבת טובי העיר, שמקבלים להיות סמכות בית דין, סמכות סמכות. אנחנו רואים, האם, מה מקור, עד כמה הוא מקור הכוח? האם יש להם סמכות גם להפקיע בדושה מבניין של ישיבה? שזה לומדי תורה, לא תשיבה. לפי מה שכתוב שם במשנה, נדרש סמכותה או פחות מבית כנסת. אז, ופחות מבית כנסת, בקדושה. קדושתו של בית כנסת. לעניין מחירה, בית מדרש. השולחן ערוך,
חצי קודם. אדם הוא הקהל תקנה לפני הבן שלו נשאר לא להתחסן, זה כבר הלשון של השולחן כוח של תורה הפך הוא רק הדברים האלה נתונים סמכותו מן התורה מי שעושה כיצד הם נבחרים מביאים את ההגדרות שקפים כאילו רק אני מוחלטת המקומית שלי על החלטות שיחליט ובאמת יהיה זכאי יקבל להעמיד חזק וזה בזמננו מסודרים הענק הזאת שהציבור צורך גדול גם מיעוט יש כוח לאחרים קופי הרובד ידעתו
בדרך יש שני כזה נבחרים דרך יש לנו כוח למי יש זכות בתוך הדברים נראה